בשמיים, אולי בגלי שושנה. שים לב, סשה. אז תספר ולהגיד לי איפה נמצאת מצוין. 1, 2, 3, כפיים. למדינה אנו הכנו למתנה. וואי, וואי, קשרנו בסרט, אני לא רואה את הבית שלכם. וואי, וואי, קשרנו בסרט כחול וכפיים. יש לנו רק ביד קטנה, איפה בעצם נמצאת ידיים קדימה, ידיים, מי שיודע איפה היא בכלל, הוא נצא לרחוב ונשאר. מי שיודע איפה היא בכלל, היא גם בחצר על הדשא, היא גם על פיגום בבניין. לקשת אשר בענן, גם בקצה התרבות, גם בשדה סלבן, היא גם במדבר, פרסה שסימך, היא גם אצלנו בה. וואו, היא בלב כפיים. שמולדת במדינה, אנו הכנו למתנה. ציירנו ציור חיים קטן, קשרנו בסרט כחול ולבן. ציירנו ציור עם בית וגן, קשרנו בסרט כחול ולבן. מזל! איזה חלשים. מה אנחנו מברכים? מזל! למדינת ישראל! כל הכבוד, איפה כפיים? כל הכבוד. עכשיו תקשיב. עכשיו שימו לב, הגננות מחלקות את הנפנפים כחול ולבן, וילדים עומדים ליד ארבע. לא נוגעים בו, רק עומדים.